יחידה אחת, שתיים לזוז. מצלת ל-20%. לפתוח את כל המרחים, לסגור את כל המחרפים. צד קטן לבנדיה, צד גדול לקלאודיה. קבלו הליכת חללוח, ולבדוק, ולבדוק, ולבדוק. דלת במיכל, כשמתחילה הספירה לאחור, ללחוץ על המקש השחור. שזה הכפתור נטום מהמגדל, אם לא נלחץ עליו יהיה חבל. צד קטן לבנדיה, צד גדול לקלאודיה. קבלו הליכת חללוח, ולבדוק, ולבדוק, ולבדוק. דלת במיכל, קטן לאדמיה, קצת גדול לקלאודיה. קבלו הליכת חללוח, ולבדוק, ולבדוק, ולבדוק. דלת במיכל.